אסור לוותר על אפשל של אדמת קודש, זאת איסור דאורייתא. פעם אחת היה יהודי בשם יפתח, יפתח הגלעדי, יפתח הגלעדי, הוא היה שופט, לא שופט כמו ש... שופט גדול בישראל, הוא היה הגדול בדורו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, היה הגדול, ראש הממשלה היה. והנה הוא יושב בביתו בבלפור פה, הוא שומע פתאום וילחמו בני עמון עם ישראל. מה פתאום? בני עמון פותחים במלחמה עם ישראל. אז הוא שולח איזה שליח או מברק, הוא אומר, מה לי ולך? מה פתאום? הרי אנחנו רוצים שלום. שולח לו אותו מלך עמון. למה? כי לקח ישראל את ארצי. בא לו טוב ממצרים. לקחתם את ארצי. והוא מסיים, זה ממש המותק של מתון זה. זה מתון. הוא מסיים, ואתה השיבה את הן בשלום. ממש ערפה, ממש ערפה. השיבה את הן בשלום. תנו לי את השטחים, יהיה שלום. הוא לא מדבר חס ושלום על תל אביב, מה פתאום? הוא אפילו לא מדבר על ישע, יהודה שומרון ואז חס וחלילה. הוא מדבר על הגדה המזרחית. אז בוודאי באו מיד 400 אלף יהודים, שלום עכשיו, תנו לו את הגדה המזרחית. מה זה? תנו לו, תנו לו איזה, עיקר שלום. לא כך עשה יפתח, אומר להם, תשמע מותק, הוא אומר, יש לך אליל בשם כמוש, זה היה, כמוש היה האליל של עמון, אומר לו ככה, הלו את אשר יורישך כמוש אלוהיך, אותה תירש, את כל אשר הוריש השם אלוקינו מפנינו, אותו נירש, הוא הולך למלחמה, הוא לא שומע פיקוח נפש דורכי הגדה המזרחית, הולך למלחמה, כי לא מבטרים על חלק של ארץ ישראל. למחוזתיים הוגשו, כי מפול לפני בני עבלה נפלת, ויוסיפו כל העם לבכות עליו. מוריי ורבותיי, הפסוקים האלה, הקינה הזאת, נאמרה על אבנר, ידיך לא אסורות, ורגליך לא למחוסתיים הוגשו. איך נפלת לפני בני עבלה, ויוסיפו כל העם לבכות עליו? לא מספיק שאתמול בכינו והיום נבכה, ויוסיפו כל העם לבכות עליו. מוריי ורבותיי, לא מכירים את רב מאיר, לא יודעים את הערך שלו, את היראת שמיים שלו, את הרמדנות שלו, את החסד שלו, את הצדקה שלו, את החסד שלו, את היראת שמיים שלו, את הצדקות שלו בסתר. כמה משפחות בערב פסח ובערב סוכות ובערב השנה מקבלים ממנו מצרכים. כמה עניים קיבלו ממנו כסף מתן בסתר. אני יכול לומר לכם, בתקופה האחרונה לפני ראש השנה, 34 אלף דולר חילך לצדקה. משפחה אחת היה חסר לה כסף, הוציא מכיסו הפרטי ונתן לה. זה חסד, זה יראת שמיים, זה צדקה, זה מתן בסתר. התכונות הנפשיות שלו, העדינות שבנפש שלו, היראת שמיים הפנימית שלו,
את זה במכירים. מוריי ורבותיי, הקביעת דין לתורה שלו, המוסר שאמר, את זה אנחנו לא יודעים. מי התחיל לדבר על יהודי רוסיה? מי עורר את העם הישראלי בעולם כולו מתרגם אותם? מי עורר אותנו על יהודי רוסיה? מי חזר מראש יהודי רוסיה עוד יצאו לגלות מצרימה הזו של רוסיה נקראת? הלו הוא רבי מאיר כהנא עליו השלום, סליחה, רבי מאיר כהנא השם ינקום דמו. רבותיי, היסטוריה ומתים, כמה עגונות, אני יכול לומר עכשיו, כמה עגונות דרכו ביקשנו ממנו שיעבור ויפעל, ויצאנו כמה עגונות, כמה נשים יהודיות הוא הציל מידיים לא יהודיות. מוריי ורבותיי, על דקה בחינה, וי על הצער וחסה, גברה רבה בהי, וי על הישובך, יברה בהרה. ניתן להיכנס לאתר הזיכרון של הרב כהנא ולצפות בעשרות סרטים ונאומים של הרב.